שימו לב שאחת מהסיבות שבגללה מתעלמים מהרעיונות שלכם בישיבה, בחדר ישיבות או בכלל, היא לא התוכן שלכם, אלא המקום בו נמצאות הידיים. יצא לי ללוות מנכ"ל שטען שכשהוא רוצה להעביר מסר בחדר ישיבות סביב השולחן, הוא מרגיש שלא כל כך מקשיבים לו. ביקשתי לצפות בו באחת מהישיבות ומיד ראיתי מה הבעיה. שמתי לב שכשהוא מדבר, הידיים שלו נמצאות מתחת לשולחן. הידיים הן חלק משמעותי בהעברת המסר, תומכות מאוד במילים שלנו, הן גם גורמות למסר שלנו להיות יותר מוחשי, זכיר, ובנוסף משנות את האנרגיה שלנו לטובה כשמשתמשים בהם נכון. אז מה עושים? בכל הזדמנות, בין אם בישיבה בחדר האוכל או בישיבה בחדר ישיבות, מהיום הידיים תמיד מעל השולחן, פתוחות, חשופות ומלוות את המסר שלנו בצורה טבעית. האזור שמעל המותניים נקרא אזור ההשפעה, ולא סתם, הוא מגביר מאוד את ההשפעה שלנו על אנשים. איזה עוד דברים בשפת הגוף הייתם רוצים לדעת? תכתבו לי כאן בתגובות.